פעם אתה היית פותח עם הילדים בשבת אלבום, תמונות. רואה תמונה ועוד תמונה ועוד תמונה, שתי תמונות משם, שלוש משם, אחת מכאן, וכל תמונה אתה מתרגש, תמונה אחת יש לה אלף סיפורים. היום יש לך אלף תמונות, בלי שום סיפור מרגש מהחיים. היום פותחת האייפון, יש לה 200 תמונות מאלת. 200 תמונות, רק מהבריכה, בשעה 12 מאלת. 8,000 תמונות מטיול של 3 ימים. ואין לה שום דבר של ערך ומשהו מרגש מהחיים. ההורים שלנו יש להם תמונה אחת מכל מקום, ועל התמונה הזאת יש להם 5,000 סיפורים מרגשים. פעם אנשים היו יוצאים, היו יושבים במסעדה, במקום מסוים אוכלים, שבעים, מבסוטים. היום הדור הזה, הם יוצאים כדי לצלם מה הם אוכלים, וספק אם בכלל הם אוכלים. אבל מה שבטוח, הם אוכלים לאחרים את הלב. פעם אמא, נולד לבן 40 יום, לא מוציאה אותו מהבית, מפחדת מעין הרע. אין להוציא את הילד, אף אחד לא יראה את הילד שלי. ספר תהילים, חמסה, עין, עין מטורקיה, עין מזה, עין מזה. לא מוציאים את הילד 40 יום מהבית. היום, איך שהוא נולד, עם אדם על הגוף, יש לו 14,000 תמונות. עוד אין לו שם בישראל, יש לו כבר 800 תמונות בפייסבוק ובאינסטגרם. ואז שואלים למה ילדים גודלים קטנים, חולים, מחלות, זרוקים בתי חולים, מומללים, חולים, צינורות, כדורים. פעם היה ערך לילדים, היו מפחדים מהעין על הילד, היו שומרים אותו, סוגרים אותו, עוטפים אותו. היום מראים אותו, תפרסמים אותו. אנחנו היום רוצים להראות שיש לנו ואין לנו כלום, להבדיל מדור אחר שלא היה הרבה והיה הכל.